אוקיי, אנחנו מוכנים, חצי גמר, חברים, בואו נספור ביחד. נגיד מאחורי הקווים, טייסים מוכנים להמראה, אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גו! שלב האוטונומי, חצי גמר ראשון, יוצא לדרך, ברית מספר 1, נגד ברית מספר 5. והסממן של שתי הבריתות פה זה היריעה להופר העליון. בנימינה מפציצה, הם הצליחו במשחק הקודם להשיג את כל 40 קילו הפסקל בשלב האוטונומי. אך נראה שהפעם חסר להם 4 קילו פסקל. בנימינה מנסים לאסוף עוד כדורים, הם הולכים להופר שקרוב לעמדת איסוף הכדורים והגירים של הברית הכחולה. מתיישרים, אבל הנה מגיעים גם בני הברית שלהם, 19-37, להתקין את הגירים שיאפשרו להם לסובב את הרוטור השלישי עוד מעט. הנה 40 קילו פסקל, pressure has been reached עבור הברית האדומה. יתרון דק לברית האדומה. מצב הרוטורים עדיין שווה, אך יש יתרון גירים קל לברית האדומה. השחקנים האנושיים של הברית האדומה משגרים את הגירים הרחק מהעמדה שלהם בגלל ש-16-90 מסוגלים לאסוף אותם מהרצפה. והנה אנחנו רואים התקנה של בנימינה, גיר בפנים. בנקודת האיסוף כבר עומדים להם, אליסיום. מקבלים גיר ונוסעים לדרכם. 4-4. 4338, AS Falcons, יש להם גיר. הם באים להתיישר מול המעלית. 16-90 בינתיים, מנסים לשחרר עוד הופר. הם עושים זאת בהצלחה. אבל הם חווים הגנה עכשיו של ה-AS Falcons, אבל תראו איזה שיתוף פעולה. 19-37, משחררים את בנימינה. הרוטור השלישי האדום כבר מסתובב. הברית הכחולה צריכה לסובב את הרוטור השלישי שלה אם הם רוצים הזדמנות לנצח. הגירים, החבלים משתחררים. הגיר האחרון בשביל הרוטור הכחול הותקן, ויש לנו רוטור כחול גם כן. הרובוטים מתחילים לטפס. אחד, שני רובוטים אדומים למעלה. שני רובוטים כחולים למעלה. אם יהיה לנו רובוט שלישי כחול. יש לנו רובוט שלישי כחול. יתרון של 20 נקודות. האם בזה יסתיים המשחק? גבירותיי ורבותיי, אנחנו עם ניצחון כחול! ברית מספר 5 עולה ליתרון 1-0 נגד ברית מספר 1. בחצי הגמר הראשון שלושה רובוטים מטפסים, שווים הרבה הרבה מאוד, והם מנצחים את המשחק הזה.